とと。あまあ。バイ。バイ。やらまっさらばい。指いったら。הלו, הלו, הלו, תחזיר לי את החטיפים שלי מהר. הלו, תביא לי מהר את השוקולדים שלי. תביא לי מהר את השוקולדים האלה, הלו. הלו, תביא לי מהר את השוקולדים האלה. הלו, תביא לי מהר את השוקולד, תביא לי את השוקולד הזה. אדוני, אדוני, אתה תחזיר לי את השוקולד. אדוני, אתה תביא לי את השוקולד. תביא לי את השוקולד, בבקשה. תביא לי את השוקולד. לא כיף, תביא לי את השוקולד. לא כיף, תביא לי את השוקולד. תביא לי את השוקולד, תביא לי את השוקולד, תביא לי את השוקולד, אתה תביא לי את השוקולד שלי, אתה תביא לי את השוקולד. תודה, תודה רבה. תודה רבה, כמו אל בנדי אתה. תודה רבה, חג שמח, רוצה עוד? חג שמח, אופה. תודה, תודה רבה. תבוא אלינו פעמיים בשבוע, כך. תראה, הוא מביא לך את המאה, הוא רוצה את המאתיים. אה, תביא לי, כך, נו, הנה, הוא יודע. גרוזיני אמיתי. תביא לי מתי. תביא לי מתי. תביא לי מתי. הוא רוצה רק את הכחולים. תביא את המאתיים. תביא לי את המאתיים. תביא לי, תביא לי. תביא, קח מאה. קח מאה. תודה, תביא לי מתיים. לא, אתה מאה, אני מתיים, קח. כך, לא, תביא לי, נו. כך. תביא לי, תביא לי, הנה, כך 100, תביא לי 200. כך, תביא לי 200. תביא לי, תביא לי, תביא לי רגע, תביא לי רגע. הנה, הנה, זה ש, זה ש, הנה, זה ש, תודה. כך 100, תביא לי 200. כך 100. קח מאה, לא, תביא לי את המאתיים, אדוני, תביא לי מתי. הנה, כך. הילד יודע מה הוא רוצה. יו, שכחנו לדאוג לקישוט עם הסוכר. מה? מה נעשה? לא, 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 למה? לא, לא, זה יותר מדי. יש קישוט עם הסוכר, אתה לא יודע, אבל הגן. אני לא תולה את זה. Now somebody, anybody, everybody scream! There's squirrels in my pants! That girl's got some serious squirrels in her pants! There's squirrels in my pants! Tell me what's making you jump like that! תגיד אבא. לא, אבא.
אבא. תגיד אבא. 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 הלו. מי זה? אתה לא תתקשר לפה יותר שם. רגע. רגע, כך אם אתה גבר טיפול לו בפה, כך. תעשה הלו. ואם אתם קצת מבועסים, זה הזמן לעלות חיוך על הפנים, כי אתם חלק ממשפחת ספיר לכל... לא שמעתי לכל! הכי חזק בעולם לכל! אמא, תראה איזה אלופים אתם, שעולים כפיים! איזה אלופים! אלור כל הזמן מצביע על מתחת לספה. מה, מה, מה? בפנים? מה שמת שם? הוא מחפש כל הזמן משהו בפנים ואנחנו לא מבינים כי אי אפשר להגיע לשם. מה אתה מחפש? מה זה? מה קרה? תספר לי. אבל אי אפשר, חמוד, זה סגור. מה אתה צריך שם? זה סגור. מה? מה יש שם? מה? מה יש שם? אין, אי אפשר להכניס את היד, זה סגור. בואו ננסה לראות מה יש בפנים. וואי, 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 וואי. קחתי! קח! וזהו, הנה הוא מאושר, האבדה נמצאה, גול! כדי שתוכלו להסתדך באיזה בעיה מסוימת שאני לא אמור לדעת עליה ותפתרו אותה ממש כמה שניות לפני שאני חוזר לבית. אבא, אתה לא דואג שמשהו יקרה? אנחנו בתוכנית ילדים, התפקיד שלי זה להיות עורך חסר אחריות. וזה נראה לך בסדר? לא, אבל כמו בכל התוכניות ילדים, הכל בסוף תמיד מסתדר בעצמו. אבא, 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 אבא,